איך הולך לך באימהות עלה? איזו כפה. רוצה שנקליט עוד איזה שיר קטן. אוי, קודם תסגרי את החור. סליחה, תינוקת, פלת לי מעל הפנים. למה את רוצה לעבוד פה? לגבי האבא, הוא לא בתמונה. זו העמדה שלך? ואת בת 33, בריאה בדרך כלל, יכולת מסודר. בסוף מחזור השאיבה, היניקה תסתיים באופן אוטומטי. כמו במטוס. מה שלא עברתי בדיוטי פרי. קבל שריקה. היי, זה המספר שלי. סימן שזה החלב שלך. אין, רק מי שיש לו כסף יכול להיות חופשי. וואו. אין צורך, באמת. אני אסביר לך, כאילו... איך הגעתם דווקא אליי? אז למה לא הנהגת בעצם? חסרות סיבות למה לא להביא ילד לעולם המחורבן הזה? לדי שלא רצית שזה ירוס לך את הציצי? כן, גם. את לא אוהבת את העבודה בשביל החלב? מה את רוצה? מה שכולם רוצים. לתת לבת שלי חיים סבבה. 1, 2, 3, 4. הלאה, יופי. גם שכחת שיש לך בת. את שמעת איך היא בכתה? ועכשיו החלב שלי יהיה טהור וטעים. זה יהיה מילקשייק בכלל.